פנה אליי לקוח גדול שלי, שעובד, זאת אומרת, הוא הבעלים והמנכ״ל של מפעל, יש בו למעלה מ-100 עובדים. הוא פנה אליהם ואמר, תשמע, כל החיים שילמתי כמו שעון, ותמיד שילמתי ולא הייתה שום בעיה ולא טבעתי אתכם ולא זה. אני עכשיו בא ומבקש ממך בקשה אישית גדולה, אני יודע שאתה מומחה בביטוח סעודי, ואני רוצה שתבטח את אבא שלי בביטוח סעודי. לא משנה כמה זה עולה, אני משלם. כי אני יודע שאם זה יקרה, זה עליי, בכל מקרה. אני מרזיק כאן את כל המשפחה, אני לא רוצה להוציא 15-20 אלף שקל לחודש, לממן לו טיפול סעודי. אבא שלו היה בן 76 או 77 אז, לא היה יהודי בריא במיוחד, כן? חברות הביטוח, אגב, מאוד לא אוהבות לבטח מבוטחים בגילאים כאלה. בוודאי לא עם בעיות רפואיות, זאת אומרת, אפס קצת סכרת וקצת לחץ דם ואיזה אוסטאופורוזה שהתחיל שם. הם לא אוהבים את הדברים האלה, אבל הוא אמר לי, תראה, אני קח את זה כמשימה אישית. קח את זה באמת כמשימה אישית. כמה אם יש תוספות, מה שצריך, אני אשלם, הכל עליי. ומה שעשיתי בסיפור הזה, אני פשוט ביקשתי מאותו יהודי שהיה באמת אבא שלו, בן אדם מאוד נחמד, ומתעסק באומנות, ובכלל התקרבתי אליו גם בתחום הזה, אבל מה שביקשתי שיעשה איזושהי סקירה מסיבית, רצינית, של מצבו הבריאותי, גם אצל רופא משפחה וגם רופאים יהודים, ויביא לי את כל החומר בצורה מרוכזת, והוא הביא לי, הוא היה יהודי מאוד ממושמע, הביא לי את החומר. אני קיימתי מספר פגישות חיתום, בשתי חברות דחו אותו לגמרי, לא היו מוכנים לדבר, ובחברה אחת הם הסכימו לקבל אותו בתנאים מגבילים, ואחרי זה לאט לאט הורדנו את ההגבלות, נתנו לו תוספות בריאות שם. הוא התקבל עם תוספת בריאות, אבל תוספת בריאות מאוד מאוד סבירה, מאוד סבירה, ואני באמת רואה את זה כהישג גדול, להכניס אדם כזה שהוא לא אדם בריא במיוחד לביטוח סעודי, שיהיה לו ביטוח לכל החיים, זה דבר חשוב מאוד.